הבית שלי עומד על חלק מבית ברות. אני גרה באזור הזה 52 שנים. אני פשוט מרגישה שאני נמצאת בגן עדן. אם היו יכולים, היו גורפים את כל זה. לא מעניין אותם מהרגשות שלנו, לא מעניין אותם מי אנחנו, מה אנחנו. כי זה של זרים, כי זה של כושים, של אפריקאים, של ערבים, של מוסלמים, זה בסדר. אפשר לראות פה את שכונת שפירה. הבית קברות נמחק, סלמה נמחק, שחמונס נמחק, סומל נמחק. העצים, הקברים, הקרקע, אבן הקורקר הטבעית הזאת בעצם, זה הרוחות רפאים של תל אביב. אם ימחקו אותם, אתה מוחק חלק משמעותי מההיסטוריה של המקום הזה. איך אמרו בבאזל? עם ללא ארץ. בארץ ללא חם. אתה מבין? עם ללא ארץ, בסדר, הבנו. עם יהודי אין לו ארץ. אבל בארץ ללא עם, מה זה כל זה? זה עומד מסביב מוקף ביהודים שגרים. בית קברות מוסלמי. אי אפשר להדיר אותו, אי אפשר למחוק אותו. אז אם אני לא יכול לחרוש אותו, אני אקיף אותו בחזרה.